ניסיתי לדבר איתך עוד פעם, אז שלא רצית אותי לשמוע. בחיי אני לא מבין אותך, תמיד דמיינת שנכוון גבוה. יש לי 1000 חלומות איתך, עוד מעט תקופות של הבית ספר. אם הייתי מתאמץ אולי הייתי כותב עלינו ספר. מי זה ששומר עכשיו עלייך? הוא לא ילך כמוני אחרייך, וכשיגמר לכם הקיץ את תחפשי את החום שלי בכל הבית. כבר 2 שאני לא רגוע, זה בגללך שלא הולך הכל תקוע. אז תגידי מה נהיה לי ממך, לא רוצה יותר להתלכלך. התחושה שלא ניצלתי את הרגעים איתך גורמים לי לשריפות בתוך הבטן. רק תבטיחי לי דבר אחד, שתתפסי מפול בדרך. ואם תופיעי פתאום יום אחד ותרצי שיהיה לך דלת, שתדעי שאני לא איתך היום, אני עם מישהי אחרת. את שומעת? אני מתגעגע אלייך מאוד. מי זה ששומר עכשיו עלייך? הוא לא ילך כמוני אחרייך, וכשיגמר לכם הקיץ את תחפשי את החום שלי בכל הבית. זה כבר 2 שאני לא רגוע, זה בגללך שלא הולך הכל תקוע. אז תגידי מה נהיה לי ממך, לא רוצה יותר להתלכלך.